חשבתי וחשבתי, והגעתי למסקנה שהעולם מחולק לשניים, כאלה שמעשנים וכאלה שמעשנים בשרים. אין מה לעשות, זה הכל עניין של טעם. אנחנו נוסעים עכשיו לגני יהודה לדרור פילץ, מעשן בשרים בכיר. אז קדימה, אחריי, לדרור פילץ, בואו נלך לעשן משהו, חבר'ה. bonjour, mon frère, la campagne, c'est la vie. שלום דרור. שלום וברכה, מה שלומך? מצוין. אתה רעב? מאוד. מה אתה רוצה לאכול? מה יש קודם כל? יש פה סוגי בשרים מעושנים. הבשרים בעצם צריכים לעבור הליך של כבישה שלוקחת בערך בין 7 ל4 ימים לפני שנכנסים לתנור. עכשיו, אנחנו כובשים בתערובת תבלינים של שום יבש, פפריקה מתוקה, יפה. עלי דפנה, פלפל אנגלי, קורנית, פלפל שטה, וסם ההמרצה שלו זה שבעצם זה ג'ניפר, זה ערער, זה נותן לו ניחוח נפלא. את כל התבלינים האלה אנחנו מחממים בכלי כבד. על יבש? על יבש. אחרי זה שופכים אותם לתוך ככה קערית עם מים, מוסיפים יין. מה אתה אומר? מה הולך פה? יין? יש פה חזה. כן. יש הסלבים. פה... הסלביות יותר נכון. סלביות, שתי הבנות האלה. יש פה שוק אחורי. יש פה... תרנגולת. עוף. ישנם פה צלעות. כן. ואבז. אבז. וכל אלה ביחד יושבים פה עכשיו שבוע ימים. והופכים אותם כל הזמן. כל יום הופכים אותם אחרי שבוע ימים לתוך החבית. יפה. חלק אחד, שהוא התחתון, זה חבית יותר צרה, שבתוכה לוחשות הגחלים. כן. אז אנחנו טיפה מערבבים את הגחלים. והחבית השנייה שעומדת מעליה, ובתוכה נמצא הבשר. מה הולך פה? מה שאנחנו רואים פה בעצם זה סוגי נקניקים ונקניקיות. והשומן שלהם מטפטף למטה ונותן להם את התזונה של נותן את האפקט של העשן ואת הארומה הטבעית. מה משך אותך בדיוק באירוע הזה של עשן והמתנה ארוכה מאוד לאוכל? פשוט נמאס לי מהכל. ונמאס לי לאכול דברים מוכנים שרבועים בכימיקלים. אוקיי. ואני מאוד אוהב סביבי אנשים, ולתת להם לאכול, וזה פשוט חגיגה. זהו, אני שם לב שמדובר קודם כל בכמויות עצומות של אוכל בכל מקרה. אי אפשר לעשות כמויות קטנות, זאת אומרת... אתה לא תלך בשביל סלב אחד קטן עכשיו. מה פתאום? בחיים לא. תתחיל להפעיל את כל המכונה הזאת. בחיים לא. אני בינתיים אעשה תבשיל. אפשר לטעום אחרי זה? ודאי. טוב. אוקיי, זה מעט שומן איך קראת לזה? פויקה. פויקה. את הירקות בפנים. סלרי, שומר וראש של סלרי וגזר ושום ובצל. כל האירוע הזה משתכשך לו בנחת. אפשר לקמח טיפת הירקות? קמח טיפת הירקות. ואנחנו נותן לזה עכשיו כמה דקות בכל זאת ליהנות לו, אחרת זה... רבותיי, הכרוב, שזה תפוחי אדמה, ערבוב קטן. לכל האירוע הזה אנחנו נוסיף מיני בשרים, שזה נקניקיות, קבנוסים וקבנוסים וכל מיני דברים מעושנים. רגל, צלעות. נפתח בפלפל שחור לדעתי, שאני אף פעם לא יודע כמה שמים. עוד. דפנות אנחנו רוצים? מאוד. יוכנס הטימין. ערער. נהדר. מספיק, וכאן, מי שאוהב קצת חריף, שטה. 2. אוקיי. פלפל אנגלי שהוא נותן איזשהו ניחוח. לא יודע אם אתם שומעים, אבל... הכל רוכש. הכל רוכש, אני אנסה. המיקרופון הוא פה. שומעים? אבל אנחנו צריכים לשפוך לתוך זה בירה, כי זה הנוזלים, זה הדאווין של היום הזה. יש לנו פה כל מיני בירות, ואנחנו בלי רחמים וחשבון מינימלי, נשפוך אותם פנימה. אבל קודם כל ניתם, לא? אוקיי. זאת בירה הולנדית. לא רע. אני מאוד אוהב אותה, היא סמיכה. להט. בדווייזר.
איזה תערובת תהיה פה? משהו נחמד מאוד. נהדר. משהו מאוד נחמד. צריך להיות בטח איזה משהו אירי. תודה. תודה רבה. מצוין. צ'כי. צ'כי. את זה לא טעמתי. זה בסדר. הצ'כים יודעים לעשות את זאת אני לא שופך. שמים את המכסה. עכשיו שימו לב, זה לוקח שעות, המעושנים עוד שעתיים. מה שחסר לנו עכשיו זה חמוצים, ואם חמוצים, אז מריאנה. שלום, יקירתי, מה שלומך? בסדר גמור. הכל טוב? הכל טוב. מה העניינים? בסדר גמור, התחלתי להביא לך איזה מתנה. איזה יופי, מה זה, מכתב? לא מכתב, זה צ'ק? כובע. זה כובע? כובע. איזה יופי. מאוד מתאים לך. אוקיי, רק אני שם כובע, אני מבין. אתה רוצה שאני אעשה? לא, יש לך כזה יפה מסודר, אל בשבילך, תיגעי, רק אל בשבילך. תיגעי. אז אני יודע שרומנים מחמיצים הכל. אני הגעתי למצב שאכלתי במסעדה רומנית אבטיח חמוץ. נכון. לא רק האבטיחים, גם התפוח עץ הוא טעם יידיש. אתם מחמיצים תפוח עץ? כן, גם למה? כן. מה הוא עשה? ילד ברומניה אומרים לו, בוא, קח תפוח. הוא מקבל שוק. רגילים. הבנתי. רגילים מילדות. עכשיו אנחנו נראה איך עושים כרוב כבוש, חמוץ? כן. כבוש וחמוץ. זאת אומרת, הוא חמוץ כתוצאה מזה שהוא כבוש. כן. זה כרוב. שמים את הכרוב בתוך הדלי הזה. שמים את זה אונייה. אונייה אמרת? כן, מה אונייה בצורה של בזה? אונייה. סלרי. סלרי. אפשר גם עם ראשים של סלרים. אני שמה גזר לטעם. פלפלים, חריפים. חריפים, חייבים. מאוד. אפשר לשים שום. אני אפשר בעד. לא לשים שום. אני מאוד אוהב אני שום. מאוד אוהבת שום. איכשהו. איכשהו. מלח ומים. כפית מלח לכל ליטר? לכל ליטר מים. פשוט כפית מלח לליטר מים. זהו זה. ואנחנו חוזרים אלייך, יש לך פה מי מלח והוספת עלי דפנה. על יד רומנטיקה. בדיוק, זה הכי רומנטיקה. יש לנו אור, חמוצים, מה יותר צריך? וגידיגוף. בדיוק. על זה איזה משקולת. שיהיה כבד. בין 7 ל10 ימים. אין חמוצים בלי שמן, או זית או שמן. זאת אומרת, לשים רגיל. על החמוצים שמן? על החמוצים שמן. כל אפשר גם הכבוד. קצת קבנוס ליד זה? או, לקבנוס, גם ספריפס, בבקשה. גם שפק, מה אני אגיד לך? וחתיכות של פלפל חריף, טרי. לאכול את זה? בטח לאכול את זה אם יכולים. מה זה פה? נהדר. צויקה, או, צויקה. משקה שזפים. היידה, לחיים. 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 משקה נפלא. La lele, frumoase le mele la lele, cât îndrăgesc aceste flori, cu chipul scăldat în culori. עברו שעתיים, עברו ועוד איך. ואנחנו פותחים את החבית. חזה בקר אוקיי. שאושרה בתבלינים, וגם בושל. הושל במים במשרה שלו, כן. ואושן קלות בתנור ראשון. יואו, איך זה משפריץ את כל הנוזלים שלו. בבקשה, מאמי. תודה רבה. לא טוב, לא, המצב בארץ כל כך גרוע. גרוע. קוסטיצה. קוסטיצה. פיצה, ספריפס, קוסטיצה, ספריץ, בייבי ריפס. בייבי ריפס, פורטה בינה. פורטה ריפס. בקשר לזה, אהה. הבאתי לך את הדבר, ספריפס מבושל עם גולש של מלפפונים חמוצים. תודה. אוקיי. אריאנה, טעם של יפו. בוא'נה, זה יש לזה טעם של חצילים, מה נהיה פה? לא, זה טעם של מלפפון חמוץ. יש לו טעם של חציל כבוש. בבקשה, בבקשה. הוא אמר, לא קבענו קודם, לא דיברנו כלום, אני לא מכיר אותו, רק מהיום. חציל. את היין האדום, אני איתם, קח אתה, קחי את, להתראות עולם. לחיים. היה נחמד מאוד. עם צויקה ויין הזה, אתה רומני. יש איזה ריח. אפשר עם היד, גידי, לטעום משהו? אם משהו אתה יכול, קטן, כן, קטן. הנה, אני מתחלק לי. וואה, לה לה לה, וואה, היי. וואה. וואה. כמו גרמושקה. נפלא.
עכשיו תראו, בואו נדבר על מגבלות האדם, לא של דרור. אבל האדם הרגיל, the common human being. די. צריך זמן, צריך זמן, נכון? כן. זה קשה ככה. זה ממש קשה ככה, זה חיים אידיוטיים. נכון. זה גדול, נכון? נכון? אבל זה ממך. נו, בגלל זה? אתה יכול להיות קטן. אני לא יודע מה להגיד לך עכשיו, את יודעת. אני לא רוצה תשובה. אתה גם חם. סליחה, אוכל ואהבה הולך ביחד. כן, אהבה, חמוצים, המעושנים והבירה. ושלא נשתה מי ים בחיים. לעולם לא. אמן. לעולם לא. אמן. סמיה כוזור גלי יונלולה, נומי באבייתולה, פלטואטה קרושמילה, פינקטרת פטלה. יונלולה, נומי באבייתולה, פלטואטה קרושמילה, פינקטרת פטלה.